אז ברוכות וברוכים הבאים לפודקאסט שלנו להיות מטפלת. אנחנו בפרק מאוד מאוד מיוחד היום, יש לנו אורח מיוחד, אבל לפני שאנחנו ככה ניכנס למה אנחנו הולכים לדבר היום, אני שמח שאתם איתנו, מזכיר לכם לעשות לנו עוקב בספוטיפיי וביוטיוב, כדי שתוכלו לקבל את כל התכנים, את כל הפרקים, מדי שבוע אנחנו מביאים לכם את הדברים החזקים ביותר, המעניינים ביותר. אז שוב, ברוכות הבאות וברוכים הבאים לפודקאסט להיות מטפלת, הפודקאסט לנשים ואנשים שרוצים ונמצאים בעולם הטיפול. והיום אנחנו הולכים לדבר ולגעת בנושא שמסקרן המון אנשים שמדברים איתי על זה, וגם לפעמים מעורר לא מעט שאלות, עולם של טרנס, סוגסטיה ועבודה עם התת מודע. כשאנחנו חושבים על טיפול, לרוב אנחנו חושבים על הקשבה, יש הרבה שטוענות, אני מטפלת רגשית, נכון? אבל יש גישות טיפוליות עמוקות יותר, שעובדות בשכבות עמוקות יותר, של התודעה, דרך מיקוד ודמיון מודרך, ועוד כמה דברים שאנחנו ניגע בהם עכשיו. ואני שמח לארח היום את דוקטור דן הרמן. ברוך הבא. היי, מה נשמע? מומחה לטרנספורמציה אישית ועסקית, שעוסק כבר שנים רבות בתחום של טרנס ואומנות הסוגסטיה, והאיש שגילה את תופעת הפומו, נכון? כן. אולי נזרוק להם איזה משהו פה אחר כך על פומו, נראה לי מעניין אנשים. יאללה. אז וולקאם דן, ברוך הבא. בשמחה, ממש בשמחה. יופי, אז בואו ככה ניכנס לעניינים. מה זה בכלל טרנס? מה זה הדבר הזה? וזה לא מוזיקה של פעם, אתה יודע שהיינו רוקדים במסיבות? זה גם. גם מוזיקה. זה גם, וזה אגב קשור. טרנס זה מצב תודעה. זה מצב תודעה שמה שמאפיין אותו זה שאתה ממקד את הקשב שלך במקור אחד. בדרך כלל זה המטפלת שמנחה את הטרנס. אתה כל כך ממוקד שאתה לאט לאט מתעלם מכל מה שקורה בסביבה. זה לא שהסביבה נעלמת, זאת אומרת, תהיה פתאום הזקה, יצלצל טלפון, אתה תשמע, זה לא שאתה... אבל אתה שקוע במה שהיא אומרת, זורם ממה שהיא אומרת. מה שקורה זה שהמנגנון הבקרה העצמית שלך פוחת, אתה לא מודע לעצמך, אתה שוכח את עצמך, אתה זורם עם הדברים, והדמיון שלך הופך להיות מאוד מאוד פעיל ואמיתי. אלה אני חושב המאפיינים הבסיסיים החשובים ביותר של טרנס. זה לא רחוק מבחינת החוויה של הבן אדם שעובר את הטרנס, זה לא רחוק ממה שקורה לך כשאתה שוקע לתוך סרט, או לתוך ספר שאתה קורא, או אגב, רוקד במסיבת טרנס. זה החיבור, אתה אומר. כן, זה משם זה בא. כי בכל המקרים האלה, זה בעצם אתה לא שם לב לזמן שעובר, אתה מתעלם מהרבה דברים שקורים בסביבה, אתה שקוע בתוך ואתה גם לא חושב על עצמך. אתה שקוע בתוך הדבר שאתה עושה, קורא, רואה. זה נשמע ממה שאתה אומר שזה לא שונה מהרבה מצבי תודעה שאנחנו נמצאים בהם ביום-יום. הללויה. בדיוק ככה. יש פה רצף. מצבי הטרנס הם מאוד מגוונים. אנחנו נדבר אחר כך על היפנוזה קצת. זה אחד ממצבי הטרנס. אבל הם מאוד מגוונים. זה מתחיל מזה שאנחנו מנהלים שיחה, ופתאום בתוך השיחה אתה שוקע לתוך השיחה, ואתה לא חושב על עצמך בזמן זה טרנס. היית קורא לזה גם סוג של זרימה כזאת? זרימה, לגמרי. flow, מושג מוכר. יש פסיכולוג בשם מיכאלי צ'יקסן מיכאי, שחקר הרבה את התופעה. לא, דווקא לא, משהו מזרח אירופי במקור. כן, ואין שום קשר אגב בין איך שכותבים את השם שלו לאיך שהם מבטאים אותו. זהו, נשמע כזה הודי. אז זהו, הוא דיבר הרבה על מצב הפלואו, אבל כן, זרימה בפירוש. אז אתה רואה שזה מתחיל מדברים מאוד יומיומיים, וכמובן שאפשר לקחת את זה למקומות הרבה יותר עמוקים ומרחיקי לכת. אז למה באמת לדעתך חשוב לעבוד עם מצבים כאלה בטיפול? עם מצבים של תודעה כאלה? מאוד חשוב, מאוד חשוב. אני רוצה, אתה יודע מה, כדי שנבין את העניין הזה, תן לי להגיד כמה מילים על מה בעצם גורם להצלחה בטיפול. עם טרנס אתה מדבר? בכלל, אוקיי. בכלל. אז אנחנו הולכים רובד אחד למעלה, כן, מדברים על טיפול. יש איזה 5 גורמים מרכזיים להצלחה בטיפול. גורם אחד זה ציפייה חיובית. זאת אומרת, יש לי מוטיבציה, אני מצפה שבעקבות הטיפול הזה יקרה לי משהו טוב בחיים. הדבר השני זה הרגשה שזה אפשרי לי. אתה מדבר מצד המטופל, נכון? המטופל, הכל מי. כן.
הרגשה שזה אפשרי לי, שאני יכול להגיע מסוגלות, למצב הזה. כן. מסוגלות ומיומנות, זה לא רק שאני חושב שזה אפשרי לי, זה אני גם רואה איך. זאת אומרת, אני רואה את זה בדמיון שאני שם, שאני מגיב כמו שאני רוצה. זה לא מרגיש לי תלוש כזה, אתה אומר. בדיוק. אוקיי. ואגב, זה אחד המחסומים הכי גדולים. כל מה שאני אומר עכשיו, בצד השני שלו הוא מחסום להצלחה בטיפול. זאת אומרת, אם אתה רוצה למשל לטפל לא יודע, פחד במה שלי, אוקיי? אחד הדברים שאני לא סובל מהם. זהו, באתי להגיד, לא אצלך, כן. לא אצלי. אבל הרבה סובלים מזה, אחד הפחדים הגדולים. אז אתה בא לטפל בזה. אם אני לא מסוגל לדמיין את עצמי על במה, ובאמת אחד החסמים, זה שיש התנהגויות שאתה אומר, אני לא מדמיין את עצמי עושה את זה. לא יכול לראות את זה. ואתה אומר בעצם שזה המחסום, בעצם האי דמיון. נכון, האי דמיון הוא מחסום, כי אני צריך להיות מסוגל לדמיין את זה. לדמיין גם את התגובה וגם את הרגשות וגם את ההתנהגות, ואני צריך להרשות לעצמי, מין הרשאה פנימית. אלה הם 5 הגורמים. עכשיו, תראה שמה שקורה בטרנס, זה שכל 5 הגורמים האלה הופכים לי יותר אפשריים, בגלל המאפיינים של מצב הטרנס, ולכן הטרנס הוא כל כך חשוב לתהליך הטיפול. תראה, אני רוצה רגע לדבר, קודם כל מעניין מאוד, אני רוצה לדבר רגע על השאלה הזאת שלדעתי יושבת פה כבר למאזינות ולמאזינים שלה עוד מתחילת השידור, של הרבה אנשים מדברים בפחד מסוים על היפנוזה. אני לא רוצה לעשות היפנוזה, אני לא יודע, אולי זה גם הגיע מאיזה עולם של קרטונס, שמראים איזה... לגמרי. אז בוא רגע תסביר לצופות ולצופים, לשומעות ולשומעים, תסביר רגע, כל האלה שמתבלבלים, מה ההבדל בין טרנס לבין היפנוזה, ואיפה כל אחד מהם נמצא בעולם הטיפול? לא רגע, קודם כל בוא ננקה רגע את ההיפנוזה. קדימה, בוא ננקה. אין שם שום דבר מפחיד בהיפנוזה, זה פשוט באמת, בכל מיני סרטים, אתה רואה שמישהו משתלט על מישהו. עם שעון מתנדנד. השעון הוא לא הבעיה, הבעיה שהוא נגיד אומר לו ללכת לרצוח, והוא הולך לרצוח, וכל מיני דברים. זה לא קיים בבית ספרנו. לא קיים במציאות, לא קיים במציאות. אז חשוב שישמעו את זה. גם כשאתה הולך להיפנוזה, ואגב אמרתי, היפנוזה זה אחד ממצבי הטרנס, אוקיי? אבל זה נכון, כל שאני אומר כרגע נכון גם לגבי טרנס. כן. אתה לא מאבד את ההכרה, אתה לא מאבד את השליטה, כל מיני דברים שלאנשים נדמה שבהיפנוזה, אגב, אפילו השם הוא מוטה, כי היפנוזה באה מהיפנוס, אל השינה היווני. כן. פעם חשבו שזה קשור לשינה, לא, להפך. להפך, כן. זה עירות ממוקדת. זאת אומרת, ההפך הגמור משינה. אז כל הדברים האלה לא קיימים במציאות, לא משתלטים עליך. אם יגידו לך לעשות משהו שלא מוסרי לך לעשות, או אתה לא רוצה לעשות, אתה תגיד לא. להפך, זה יוציא אותך מתוך המצב. אתה זורם כל זמן ששום דבר לא מפריע, אבל אם פתאום אומרים לך משהו שפוגע בך, או משהו שמנוגד לערכים שלך, או משהו, זה שובר. אתה תעצור את זה. זה מוציא אותך מתוך הטרנס. אז בקיצור, להיפנוזה יש סתם שם רע, ובארץ עוד הגזימו עם העניין הזה, וגם חוקקו חוק להגבלת השימוש בהיפנוזה, בגלל איזו אי הבנה. לא משנה, לא ניכנס לזה, אנחנו לא עוסקים בהיפנוזה, רק לצורך העניין שלנו, היפנוזה זה אחד מהקשת הזאת של מצבי הטרנס, סוג מאוד ספציפי שנבנו סביבו שיטות תרפיה, יש היפנותרפיה, שיטות מיוחדות, אבל שוב אני אומר, בגלל שזה מוגבל בארץ לפסיכולוגים קליניים, לעובדים סוציאליים קליניים, לרופאי שיניים, אז, ואתה צריך רישיון, אז אנחנו לא נעסוק בנושא הזה בכלל. אתה יודע, אתה עוד פעם אומר לי רופא שיניים, ואחד מהמשפחה שלי רופא שיניים, זה מדהים איך הם מקבלים את כל הבונוסים הקטנים האלה, נכון? הבוטוקס, עכשיו היפנו, זה יפה, אתה יודע. כן, אתה יודע למה? למה? למה הם צריכים את זה? אתה יכול בעזרת היפנוזה לבצע פרוצדורה מכאיבה, ניתוח אפילו, בלי שזה יכאב. אתה יכול לנטרל את תחושת הכאב. תחושת הכאב. עכשיו, רוב רופאי השיניים לא משתמשים בזה, כי יותר מהיר להזריק, מאשר לעשות כל הפרוצדורה הזאת. אבל אם יש לך למשל מטופל שפוחד ממזריקים, או רגיש לחומרים האלה, אפשר בהחלט להשתמש בהיפנוזה,
כדי לבטל את תחושת הכאב. זה מדהים איך הכאב, הכל מגיע מתודה. פשוט מדהים. אוקיי, מעניין. אני רוצה רגע, אמרנו שנדבר היום על טרנס וסוגסטיה. אז בוא ניקח, נתת את ההסבר באמת על הטרנס, בוא רגע תסביר למאזינות, מאזינים ובכלל, מה זה סוגסטיה? רק שנייה אחת, אני אוסיף משהו לגבי טרנס. כן. זה מצב מוחי מובחן. זאת אומרת, היום אנחנו, הרבה שנים, לא היה לנו ראיות לזה, אבל היום אנחנו יודעים שקורים דברים במוח שמאפיינים את מצב הטרנס, הגלים משתנים, התדרים משתנים, הרבה יותר אלפא אתה יורד לגלים הנמוכים יותר, כן. כן. פחות הבטא שמזוהה עם הפעילות היומיומית. כן. במוח אתה רואה איך המנגנונים של הבקרה העצמית נכבים במידה רבה, ואיך נדלקים, פתאום אתה מוצא חיבורים חזקים בין הדמיון לבין, הדמיון הופך להיות מאוד אמיתי בטרנס. אז אתה ממש רואה במוח איך הדבר הזה קורה. טוב, אנחנו נדבר אחר כך על עוד אספקט של הבדלים בין אישיים, אבל נגיע לזה. אז יאללה, בוא ניקח את השאלה, באמת על הסוגסטיה. סוגסטיה. כן. מה זה בעצם סוגסטיה? בואו נתחיל בצד הפשוט של העניין. המילה האנגלית היא, סוגסטיה זה עברות של suggestion. suggestion זה הצעה. ובגדול, זה הכינוי שאנחנו נותנים לדיבור שמנחה אנשים לתוך טרנס. יש פה אומנות מסביב לזה. עכשיו, יש כאלה שלוקחים את האומנות הזאת למקומות של כל מיני מבנים לשוניים מורכבים. למשל, אתה יכול להגיד למטופל, אתה מעדיף להיכנס לטרנס על הקורסה או לשכב על הספה. תסביר איך זה סוגסטיה. שים לב שבכל מקרה הנחתי שהוא נכנס לטרנס. זאת אומרת, נתת לו את הבחירה בין טרנס לטרנס, השאלה איפה. בדיוק. זו דוגמה לסוג של סוגסטיה. כן, לסוג של סוגסטיה שמתבסס על כל מיני תרגילים לשוניים. או נגיד, אני אומר לך משפט, אנחנו מנהלים שיחה כרגע לקראת תהליך של טרנס, ואני מספר לך כבדרך אגב שהבוקר עשיתי מקלחת, והזרימה הייתה פנטסטית. הדגשתי את המילה זרימה בדיבור שלי. כן, זה הורגש. שתלתי לך את המילה זרימה כרגע, בפריימינג, זה נקרא פריימינג בתודעה, ועכשיו כשאני אפור להכניס אותך לטרנס, אז זה אמור להשפיע על הנכונות שלך להיכנס לטרנס. אלה דוגמאות של משחקים לשוניים, אבל אני אגיד לך שהדבר הכי חשוב באומנות הסוגסטיה, זה הסטורי טלינג. זה היכולת שלי לפנות לדמיון שלך, להדליק את הדמיון שלך, לתאר לך מה אתה הולך לחוות. או מה אתה הולך לראות. כי אני הרבה יותר, בטרנס, אנחנו מדברים הרבה יותר עם הדמיון והרגשות, מאשר עם הסחלטנות. קורטקס, כן, בדיוק. בדיוק. אוקיי, אז בעצם... זה בעצם הסיפור שלה. אז אם הבן אדם הפשוט, אותה מטפלת, מתחילה, או כל מישהו שמתעסק בעולם הטיפול, אם היינו צריכים להסביר לו מה זה סוגסטיה, זה בעצם דרך מסוימת לשתול או לגרום לאנשים להגיע לאיזה מקום מסוים שאתה רוצה. אז יכול לבוא בן אדם הפשוט ולהגיד, שמע, יקיר, או דן, זה סוג של מניפולציה. איפה הגבול? אני אקרא משהו לגבי מניפולציה. קודם כל, מניפולציה, בהגדרה, זה היכולת של לגרום לך לעשות משהו שאני רוצה שתעשה. כן. עכשיו, זה לא בהכרח שלילי. יכול להיות שאני גורם לך... ללכת ללמוד תואר שני שלא רצית. מילטון אריקסון, אחד השמות הגדולים בהיפנותרפיה, שאלו אותו פעם על מניפולציה בהרצאה. הוא אמר, אל תשאלו, עשיתי מניפולציה אדירה לאיזה קולגה שלי, וגרמתי לו לאכול איתי צהריים. רוצים לדעת מה עשיתי? צלצלתי אליו, אמרתי לו, אתה רוצה לאכול איתי צהריים? זה הכל. זאת הייתה המניפולציה. קיצור, יש מילים כאלה שמפחידות סתם. מניפולציה, יש מניפולציות, אוקיי?
אבל אם המניפולציה הזאת באה בעצם לעזור לך להשיג משהו שאתה רוצה להשיג, אז סבבה. ויכול להיות שקשה לך להשיג אותו, ואני עוזר לך באמצעות המניפולציה כמובן שאם אני עושה מניפולציה שהיא מנצלת אותך, או לא לטובתך, אז אלה מניפולציות שאנחנו אגב, לא עושים בטיפול. חשוב להגיד, דן, שמניפולציה לא לטובתך, או לרעתך, זה בלי קשר לטיפול. לא. זה פשוט להיות בן אדם שעושה דברים לרעת בן אדם. זה אסור שזה יקרה בלי קשר. זה לא אתי ולא טוב. זה קורה במערכות יחסים. זה קורה בכל מקום, כן, לצערנו. כן. אז אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על, אנחנו רוצים בסופו של דבר להוביל מטופל לאיזושהי נקודה מסוימת, אז אנחנו מובילים אותו. מבחינתי סוגסטיה זה סוג של דרך להוביל אותו לאנשהו. כן, האמת היא, אין קישור בין מניפולציה לסוגסטיה. אוקיי, אז אם אנחנו רגע עוד רובד שנייה, בכוונה אני מתעכב על ההסבר ההבנתי על מה זה סוגסטיה, קח אותי עוד לשם, זה בעצם באמצעות מילים לרתום בן אדם? זה באמצעות, תראה, המילים הם, כשאומרים סוגסטיה מתכוונים למילים, אבל אני אגיד לך שזה לא רק המילים. אז מה עוד? זה האינטונציה, זה הקצב, זאת אומרת, יש הרבה דברים שהם חלק מאמנות הסוגסטיה, שהם לא רק המילים עצמם. אוקיי, יש לך איזה דוגמה מהקליניקה לתת לנו על מישהו מטופל או מטופלת שעשית איזה תהליך, ואיזה שינוי באמת נוצר באמצעות השימוש בכלי שפה שדיברת עליהם? כן, בואו ניקח אחד מכלי השפה שמוכרים מאוד להרבה אנשים, כי מוכרים דרך ה-NLP, אבל NLP אגב אסף שיטות מהרבה מאוד תחומים. יש שיטה שנקראת מסגור, או מסגור מחדש. Framing, reframing. אוקיי, אז בוא נגיד, באה לטיפול מישהי שלא יכול לסבול שעושים לה סימנים על השטיח. דורכים לה על השטיח מה שנקרא, תורידו נעליים בכניסה לבית. תורידו נעליים בכניסה לבית, בדיוק. ואתה במהלך הטיפול עושה לה reframing, ואתה אומר, אבל בעצם תחשבי על זה רגע. כשאת רואה סימני רגליים על השטיח, מי דורך שם? דורך שם בעלך, הילדים שלך, זה אנשים שאת אוהבת. כל סימן על השטיח, זה שמישהו שאת אוהבת דרך שם. פתאום יש לך בום, כל הסיפור משנה את משמעותו. משהו שהיה טריגר בשבילה להרגשה אחת, פתאום הופך להיות טריגר להרגשה אחרת. מדהים. הייתי מדמה את זה לכל דריכה, זה כמו איזה לב שקיבלת, או איזה לייק כזה, אתה יודע. כן. הנה, אתה קולט את השפה. אני הופך להיות, כן. בדיוק, אתה לומד סוגסטיה תוך כדי. ואם ניקח רגע את אותה שאלה, תן לנו ככה, מעניין לשמוע מהקליניקה סיטואציה עם מצב של טרנס שהשפיע, תספר לנו קצת על הלפני, תספר לנו על האחרי. אוקיי, תראה, יש דבר אחד שאני מוכרח להגיד לפני, אתן לך שתי דוגמאות, אבל שני דברים שאני רוצה להגיד לפני, כן. אני אתן לך דוגמה למה נעשה שם בטרנס, אבל טרנס הוא חלק מהטיפול, זה לא שבאדם עשו לו טרנס, נפתרה הבעיה, זה חלק מהתהליך הטיפולי, אז צריך לקחת את זה בחשבון. כך למשל, גבר שעומד לקראת חתונה, סיפור אמיתי, אבל פוחד פחד מוות. או אתה יודע מה, אפילו לא פוחד פחד מוות, עומד בפני חתונה. אתה מכניס אותו לטרנס, ואחד הדברים שאתה יכול לעשות בטרנס, זה תנועה בזמן, קדימה ואחורה. אחורה אנחנו הולכים בשביל לראות כל מיני חוויות שעברנו בעבר, אולי לשנות את התפיסה שלהם, אולי להחליש את התפיסה שלהם וכו'. חוויות טראומטיות, חוויות קשות, לשנות המשמעות שלהם אולי. אבל אפשר גם קדימה. ובמקרה הספציפי שאני מדבר עליו, לקחתי את הבחור הזה, אמרתי לו, אנחנו עכשיו זזים לעבר העתיד. אנחנו עכשיו 10 שנים קדימה. אתה זוכר שהתחתנת לפני 10 שנים? אומר לי, כן. אני אומר לו, ומה קרה עם זה? הוא אומר, התגרשתי. פתאום אתה רואה שהוא נכנס לתוך הנישואים
עם איזה תסריט לא מודע שהוא הולך להתגרש. זאת אומרת, אצלו בראש הוא דמיין, הוא פחד מהנישואים כי הוא פחד מהגירושין. כן. עכשיו אתה היית מדבר איתו, לא היה אומר אני מתחתן ויודע שאני הולך להתגרש. אבל זה היה מוטבע בו, אחד הדברים המרתקים שלכולנו, אגב, יש את זה, יש לנו תסריטי חיים לא מודעים, שאנחנו חיים אותם. ולעלות על התסריט הזה, ולגלות מראש, שיש אצלו ציפייה כזאת, ולהתחיל לטפל בה. אז דוגמה אחת למה שאפשר לעשות, ובאמת הסיפור הזה שם נגמר טוב. דוגמה שנייה, ושוב אני אמחיש אותה עם איזשהו כלי שמשתמשים בו בטרנס, דווקא מטופלת, שמאוד קרייריסטית, אבל הגישה שיש לה איזה תקרת זכוכית. ובהתחלה, אתה יודע, היא האשימה את כל הסביבה, לא מקדמים אותה, לא נותנים לה הזדמנויות וזה, ולאט לאט היא התחילה להבין שזה אצלה, ולא הסביבה. שזה אצלה, בדיוק. התקרת זכוכית הזאת. והסתבר, דיברנו קודם על היכולת לדמיין. מהר מאוד הסתבר שלא מסוגל לדמיין את עצמה בתפקיד בכיר. אין לה בכלל את האופציה המנטלית, רגשית, של להיות בתפקיד בכיר. עכשיו, אחד הכלים המרתקים בטרנס, זה שאתה עושה, מה שנקרא, מסע מחוץ לעני. מעין חוויה חוץ גופית. כאילו, אתה גורם לאדם להרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף שלו. מסתכל על עצמו מלמעלה. מסתכל על עצמו מלמעלה, הולך לכל מיני מקומות, עושה כל מיני דברים. יש הרבה אפשרויות לדבר הזה, שזה כאילו משחרר אותך ממי שאתה היום. התרגיל הזה, ואז אתה יכול באמת להתנסות בכל מיני דברים שהם לא אפשריים לך היום. ושם נעשה שימוש בכלי הזה, כדי להביא אותה לראות סיטואציות שבהן היא נמצאת בתפקיד בכיר, מצליחה בתפקיד בכיר, מקבלת את הפידבק הנכון, ואז היא התחילה למוסס לעצמה את תקרת הזכוכית הזאת, כי זה התחיל להיות אופציה שקיימת אצלה בתודעה. מדהים. כן. ממש מדהים. זה מדהים אותי גם לא רק זה, דן, אני אגיד לך, גם העניין של איך אנשים תוקעים את עצמם מהאי דמיון הזה. זאת אומרת, סוג של חותכים לעצמם את ההתפתחות בחיים, רק בעצם זה שאני לא מסוגלת או מסוגל לראות את עצמי. כן, אבל זה יושב כמובן על אמונות. על הרבה אמונות ודברים שיושבים שם איך אמר זיגמונד פרויד, כל אחד שתפתח, יש לו את ההיסטוריה שהוא סוחב איתו. וואו, מרתק. אני רוצה רגע לשאול אותך, זה נשמע שזה כלי מאוד עוצמתי, אבל צריך לדעת איך להתעסק איתו. זה מתאים לכל אחד? לאיזה סוג של מטופלים זה מתאים? בוא נדבר על זה קצת. קודם כל יש הבדל בין אנשים בעוצמת הטרנס שהם יכולים לחוות. אוקיי. עכשיו חלק מזה זה תכונה אישיותית בדוקה, אחת החזקות שיש. שהיא? והיא קשורה למבנה מוח שונה. אתה מותח אותי. לא, באמת, אני אומר, זה משהו שאתה יכול לבדוק אותו, יש מבחנים, אתה יכול לבדוק אותו במבחנים, אבל אני אגיד לך משהו פשוט, איך לעשות את זה בלי מבחנים. כן. האנשים שמסוגלים להיכנס הכי עמוק לתוך טרנס, זה אנשים שחווים באמת חוויות כאלה של להיכנס תוך סרט, להיכנס תוך ספר, חווים גם ביומיום חוויות של דמיון מפותח, והם יכולים נגיד פתאום לשקוע באיזה פנטזיה, כשהם חושבים על משהו, או באמת קוראים ספר ושוכחים מעצמם. חולמים חלומות כזה. חולמים חלומות. ככל שיש, זה כישרון. ככל שיש לאדם את הכישרון הזה יותר, אתה תראה שהוא יכול להיכנס לרמה יותר עמוקה של טרנס. אנשים שיש להם דמיון מפותח, בגדול יכולים להיכנס לרמה עמוקה יותר. מצד שני, אנשים שהם מאוד שכלתניים, צריכים לנתח כל דבר, צריכים שכל דבר החבר'ה המספריים האלה. בביקורת עצמית מתמדת, ואין להם דמיון, לאלה קשה יותר. עכשיו, אני עושה את זה דיכוטומי, אבל רוב האנשים מסוגלים ברמה כזאת או אחרת להיכנס לטרנס. יש כאלה שהם מצטיינים בעניין, ובאמת אתה יכול להגיע איתם לדברים מדהימים.
הרוב הגדול הוא איפשהו באמצע, ויש גם קבוצה שהם בונקר, כאילו לא תצליח לחדור את זה, גם לא ישתפו איתך פעולה. עכשיו, רגע, שנייה אחת. זה מבחינת היכולת. הדבר השני זה מאפיינים של סיטואציה. ככל שהמטופל סומך יותר על המטפל או המטפלת, ככל שיש ביניהם רפור יותר טוב, אז המטופל ייכנס לטרנס. גם מישהו עם יכולת פנטסטית להיכנס לטרנס, אם הוא מרגיש לא נוח עם המטפלת, או מרגיש שהוא לא סומך, אז אתה תראה שם מעצור. ובסוף, למרות שזה נראה כאילו המטפל או המטפלת עושים את כל העבודה, הם שולטים במצב, זה לא בדיוק. מי שמייצר את כל האפקטים, זה המטופל. הוא צריך לייצר את כל הדברים האלה בדמיון שלו, בתודעה שלו. נכון שעוזרים לו בתהליך, אבל בסוף זהו. ויש מצבים שעדיף לא להשתמש בגישה, או בטיפול הזה של הטרנס, סוגסטיה? רק כאשר אתה נתקל במישהו, שזה מכניס אותו לחרדות, שזה לא מתאים לו, הוא מתנגד. זאת אומרת, אתה אומר שזה מתאים להמון סוגים, מבחינת... לרוב האנשים. מבחינת, אני מדבר, קייסים, מקרים. כן. אבל העניין הוא עניין יותר אישיותי פרטני. נכון. האם זה נכון להשתמש בכלי הזה או פחות? נכון, ואני אגיד בעניין הזה שגם אתה לא מוכרח תמיד להגיע לרמה הכי עמוקה של טרנס. יש הרבה דברים שאתה יכול לעשות, גם יש אגב ורסיה של שימוש בטרנס שהיא בשיחה רגילה. סיפרת לי אגב, אולי כדאי שנדבר על זה, כן. שאתה הצלחת אפילו בשיחה עם מישהו, תוך כדי זה לעשות לו, נכון? כן, יש דברים שאתה יכול להשיג לגמרי בשיחה רגילה, בלי שבכלל עשית את כל הטקס הזה של כניסה לטרנס. אז שוב, אפשר להשיג הרבה תוצאות, גם בלי ללכת עד הסוף. אוקיי, מהמם. בואו ניקח את זה לעולם הטיפול המודרני קצת. איפה הטרנס והסוגסטיה, הרי אני תמיד מדבר על זה, לא מזמן גם הייתה לי הרצאה לקהילת הבוגרות של ספרא, שלנו, שאנחנו נפגשים כל חודש. כן. דיברנו על זה שעולם הטיפול היום נמצא במקום, בגלל שאנחנו מדינה בטראומה וכל מה שעברנו, וזה בכלל היה 5 שנים עם הקורונה והמלחמה, ב7 באוקטובר, 5 שנים מטלטלות. אז השוק, האנשים, הציבור, פתוח לקבל גישות חדשות קצת. בסופו של דבר הוא רוצה פתרונות. ואיך אתה מחבר, איפה אפשר, ואיך אתה מחבר את הגישה הזאת של טרנס וסוגסטיה, איך זה משתלב בתוך עולם הטיפול המודרני? שמע, הרבה מתוך עולם הטיפול המודרני מתבסס על מודעות. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על מודעות ולא מודע. לא מודע, אגב, זה אחד הדברים הכי לא מובנים שיש. כי זה התחיל באמת עוד לפני פרויד, אבל פרויד הפך את זה לסיפור. הוא האבי הגדול. כן. ויש כל מיני דימויים שמסתובבים, כאילו זה אדם בתוך אדם, כאילו יש בתוכך איזה מישהו אחר שיש לו אינטרסים אחרים משלך. אגב, אני חייב לעצור אותך, אני חושב אישית שזה מגיע פשוט מחוסר ידע. כאילו, יש חוסר ידע ברור שזה חוסר ידע. כן, כן. לא, זה פחות ממקום של סרטים שאתה רואה או משהו כזה, אלא אנשים פשוט לא יודעים. לא, מסתובבות כל מיני תפיסות לגבי לא מודע. אז אני אומר, זה כמו איזה מגירה פנימית, או איזה מישהו בתוכך, או איזה משהו, מקום. הרבה שנים, אגב, חיפשו בחקר המוח איפה נמצא לא מודע. לא מצאו. ואז כל העסק תפס תאוצה אדירה בכמה עשרות שנים האחרונות. והסתבר שכל הסיפור של לא מודע נובע מתכונה אחת, המהירות של המוח. המוח שלנו מסוגל לבצע תהליכים קוגניטיביים באלפיות שנייה. בוא נגיד, התהליכים הכבדים זה 200 אלפיות שנייה, 300 אלפיות שנייה. לא, זה מטורף לחלוטין. כן, רגע. התהליך שנקרא מודעות הוא תהליך כבד מאוד, שלוקח לו חצי שנייה להתעורר. מה שאומר שהמוח שלנו 90% מהפעילות שלו, עושה בלי מודעות. וזה מעורבב. הנה, אני מדבר איתך עכשיו. אני יודע מה אני רוצה להגיד לך. כל החלק הזה זה מודע. אבל יש תהליך לא מודע שמסדר לי את המילים בתוך המשפט. זאת אומרת,
שילוב של תהליכים מודעים ותהליכים לא מודעים. זה בכלל לא נכון להגיד מודע ולא מודע. זה למעשה, דווקא דניאל קהנמן הציע מושגים של חשיבה איטית וחשיבה מהירה. מוח אחד, מוח שתיים, כן. שהם יותר נכונים אגב, מאשר לדבר על מודע ולא מודע. וכשאתה מבין שמעל 90% מהפעילות של המוח שלנו נעשית באופן לא מודע, סתם כי הוא מהיר. אני מכחיש לך את העניין. אם אני מעביר משהו בשדה הראייה שלך, והוא נמצא בשדה הראייה שלך פחות מחצי שנייה, אתה לא רואה כלום. לא יודע, אם אני שואל אותך מה ראית, אתה לא רואה כלום. תגיד, לא ראיתי. אבל אם אני אעשה לך עכשיו מבחן אסוציאציות, אז אני אראה שראית, כי אתה באסוציאציות תדבר על מה שראית. זאת אומרת, המוח שלך קלט את זה בלי שאתה באמת חושב שקלט את זה. המוח שלך קלט את זה, אבל זה לא הספיק להגיע למודעות. אז זה איזושהי ראייה אחרת לגמרי, אבל אתה מבין שכל השורשים של איך אנחנו מרגישים, ומה אנחנו חושבים, ואיך אנחנו מתנהגים, השורש הוא לא מודע. עכשיו, מה זה נקרא מודעות בטיפול? מודעות בטיפול זה שנתת הסבר. הסתכלת מבחוץ ונתת הסבר. ההסבר הזה אולי הוא נכון, אולי הוא לא נכון. אין למעשה דבר שנקרא מודעות עצמית. זאת אומרת, זה אשליה מודעות עצמית. זה הסברים שנתת לעצמך, כאשר הסתכלת, אמרת מה הגיוני שתהיה הסיבה מאחורי זה. כי אין לך גישה לתהליכים המאוד מהירים האלה. עכשיו, ברגע שאתה מתחיל לעבוד עם כלים כמו טרנס, אתה עוקף זאת אומרת, אתה מגיע לשורשים של ההתנהלות, לדברים שהם הרבה יותר מיידיים. עכשיו, יש דברים שאתה יכול למשל, שמדברים אלינו ברמה לא מודעת, תמונות למשל, מדברות אלינו ברמה לא מודעת, צלילים מדברים אלינו ברמה לא מודעת, מטאפורות, הרבה יותר מאשר טיעון רציונלי או הסבר. זאת אומרת, מחזיר אותי לעולם הטיפול. אתה יכול לעשות עבודה עם מטופל, והוא באמת מבין הכל, ויש לו מוטיבציות. ואתה אומר, עשה עבודה נהדרת, עשינו כמה חודשים, שנים, לא יודע, לא, כבר לא עושים שנים. כמה חודשים של עבודה עמוקה, ועכשיו הוא... ושלא יקרה שום שינוי. כי לא נגעת במנגנון שבאמת מזיז את ההתנהגות. והמנגנון שמזיז את ההתנהגות נמצא בלא מודע. כן, הוא לא מודע, ולכן הדרך להגיע לשם היא לא תמיד שכלתנית לנתח, להסתכל מבחוץ, אלא יותר ברמה החווייתית, כמו שאמרתי קודם, האפשרות של מישהו לדמיין סיטואציה שהוא לא יכל לראות את עצמו בה. כי החלק של המודעות, הניתוחים, זה סבבה, אבל בוא נגיד לא משם בדרך כלל בא השינוי. אתה יודע, זה מחבר אותי לשני דברים. אחד, זה המשפט המפורסם של, אתה לא תזכור מה בן אדם אמר לך, אבל אתה תזכור איך הוא גרם לך להרגיש. לחלוטין. אז זה מאוד מאוד מתחבר לשם. הדבר השני זה שבעולם ה-NLP, אנחנו גם מלמדים את זה אצלנו במכללה, זה שהמון המון אתה עובד על קידוד. קידוד של נגיד דברים של פוסט-טראומטיים, הרבה פעמים הם תמונות שנצרבות בתודעה, כמו שאתה מדבר, זה פחות המילים. חוויה. והטיפול הזה הוא עובר דרך השורש של הדבר הזה, לקודד את התמונה קצת אחרת. אז זה מאוד מתחבר למה שאתה אומר. בדיוק, אגב, לקודד אחרת, אחד הדברים שהתבררו לגבי הזיכרון. כל פעם שאתה נזכר בסיטואציה, מה שקורה בפועל, זה שכאילו שלפת אותה מתוך הזיכרון, ואז אתה מחזיר אותה, אתה זוכר אותה מחדש. כל הזדמנות כזאת, זה הזדמנות לשנות את הזיכרון. מגניב. עכשיו, מה שקורה באמת, אנחנו בפועל, זה מה שקורה לנו. ככל שאתה מתרחק מאירוע, נוספים לו כל מיני פרטים שלא היו במקור, אתה פתאום לומד אותו יותר כזה, כן. שכחת כמה דברים שקרו. התמונה מתבהרת יותר. זה כאילו, אתה יודע, זה קצת כמו מחשב, שאתה שולף מהדיסק, מחזיר את הדיסק. ומחזיר לדיסק. אז כאילו, אתה רושם את זה מחדש. עכשיו, שאתה רושם את זה מחדש, וזאת באמת הזדמנות, אפרופו הקידוד שאתה מדבר עליו, לשנות המשמעות של דברים. מדהים. בוא ניקח רגע, אמרתי שאני אעשה את זה איתך, איזה רגע של הדגמה. אם אתה יכול לתת איזה
רגע של חוויה, למאזינות, למאזינים, לצופות, צופים, מתחום של הטרנס והסוגסטיה, של מה שאנחנו מדברים פה, שיהיה להם קצת טעימה, בואו נעשה להם ככה דובדבנים. טוב, אנחנו נעשה משהו מאוד קצר, מטבע הדברים. זה לא יהיה טרנס, ובטח לא היפנוזה, וזה יותר איזושהי התנסות קצרה בהפניית קשב פנימה, בהרפאיה. דבר אחד שאני רוצה להגיד, אם אתם מאזינים לזה תוך כדי נהיגה, או אימון, או הליכה, שטיפת כלים, לא סיטואציה מתאימה לעשות את התרגיל. אז שבו כזה באיזי. בדיוק. זאת אומרת, מתאים לעשות את התרגיל, אם אתם עכשיו יכולים למצוא לעצמכם איזשהו מקום נוח, לשבת או לשכב, בגדול שיהיה לכם נוח, התנוחה צריכה להיות נוחה, כי אתם יכולים להיות באיזה דקה, לא יותר מזה. אנחנו מאוד קצרים. אם משהו לוחץ אגב, נעליים או בגד, אז אני מציע לשחרר קצת, להרפות, להוריד נעליים, או לפתוח חגורה אם היא לוחצת. ונעשה תרגיל מאוד פשוט. לעצום עיניים, כאילו תעצמו עיניים ותקשיבו לקול שלי. עכשיו, קחו נשימה עמוקה ותחזיקו את האוויר לכמה שניות. שחררו, וכשאתם מוציאים את האוויר, תוציאו החוצה לחץ ומתח, תוציאו אותם החוצה. עכשיו, קחו עוד נשימה עמוקה, עוד פעם, תחזיקו לכמה שניות, ושחררו, תוציאו החוצה מתח ולחץ. ועכשיו, כשאתם נושמים שוב, קחו פנימה שלווה ורגיעה והרפאיה, ותוציאו החוצה את שאריות המתח. עכשיו אתם בעיניים עצומות, דמיינו שאתם מתחת לאור שלכם. אוקיי? דמיינו שאתם נכנסים, כאילו התודעה שלכם היא מתחת לאור, אתם בתוך הגוף עכשיו. ותרדו בתוך הגוף עכשיו אל אזור המותניים, ומשם לאט לאט לאורך הרגליים, עד כפות הרגליים. וכשאתם לאט לאט התודעה שלכם עוברת לאורך הרגליים, תרפו שם את השרירים, תשחררו את השרירים לאורך כל הרגל, בכף הרגל. תנו לזה כמה שניות. עכשיו תעלו חזרה לאורך הרגליים, אל אזור המותניים, לאזור הבטן, לאזור החזה. ותחשבו על שרירי הבטן, ותרפו אותם. ושרירי החזה, תרפו אותם. ותנו לזה כמה שניות. עכשיו תעלו אל הפנים. אתם מתחת לפנים. תרפו את שרירי הלסת, ואת שרירי הפנים, את המצח, הכל רפוי, הכל רגוע. עכשיו קחו עוד נשימה עמוקה, והפעם תשאפו פנימה רעננות ואנרגיה. ותנשפו. ועוד אחד, אתם נושמים פנימה רעננות ואנרגיה. ולנשוף. ועכשיו תפקחו את העיניים. תהיו רעננים ומוכנים לכל מה שקורה בהמשך. וואו. מרתק. תרגיל קטן. קטן, אבל איכותי. שבאמת אפשר לעשות אותו, אם רוצים, עצירה כזאת. עצור להתרעננות. עצור להתרעננות. הנה, נתת שם. TM שלי, תודה. יפה, בדיוק. ממש טוב. אז בבית אפשר להשתמש. דן נתן לכם פה איזה דוגמה. תרגיל קלאסי, איך היית מגדיר אותו? יש לו שפה מקצועית או שם? זה מסוג תרגילי המיינדפולנס, ההרפאיה. אוקיי. מה שכן, יכולת לשים לב לכמה דברים לאורך התרגיל הזה. למשל, איך הקול שלי השתנה. כן, הוא יותר היה נמוך כזה, כאילו...
איטי יותר. נהיה יותר ויותר איטי, שים לב למילים שהשתמשתי בהם, וגם בסוף כשרציתי להוציא אותם מזה, פתאום הקול שלי הפך להיות יותר אנרגטי, ויותר... סמכותי כזה, פתחו עיניים, כן. כן. מעולה. וואו. טוב, אז בוא ניקח את זה רגע, ככה אנחנו מתקדמים בתוכנית, ואתה מעביר קורס במכללת צפרא, כן. בתחום הזה, כן. ואחראי עליו, קורס על טרנס וסוגסטיה. אם מישהו או מישהי מתעניין בקורס הזה, או בכלל, בוא תספר קצת מה הם הולכים לקבל שם. אוקיי. קודם כל, הקורס הזה הוא הכשרה פרקטית. זה לא קורס תיאורטי, זה קורס שנועד למטפלות פעילות, ונועד לתת להם כלים חדשים, כלים נוספים, שישתלבו עם הכלים שכבר יש להם. אנחנו נראה איזה כלים יש לה, באיזה שיטות עובדות המטפלות שיהיו בקורס הזה, ונראה גם איך להתאים את השימוש בטרנס לכל אחד בסגנון שהיא עובדת. אבל בעצם זה קורס פרקטי גם באומנות הסוגסטיה וגם בטרנס, כשלגבי, לא צריך פה אגב שום ידע קודם בנושא סוגסטיה או טרנס, זאת אומרת, אני למד שם כל מה שצריך לדעת. זאת אומרת, יכולה לבוא מישהי שלא למדה את זה, למדה ייעוץ זוגי, או טיפול נכון. רגשי, אין לה ידע בזה. נכון, לא צריך. תקבל. אוקיי. כן, זה יהיה 8 פגישות, 3 שעות כל פגישה, יש פה כמה דברים שהם חשובים. אחד זה באמת ללמוד את הנושא של אומנות הסוגסטיה, ואיך עושים את זה, ואיך מתכננים את זה. איך לנהל בעצם את השיח הזה שמכניס לתוך הטרנס. נכון. אחר כך יש את הנושא של הטרנס עצמו. כמו שראית, אפשר לעשות בטרנס כל מיני דברים. ואני מאוד מעודד גישה יצירתית. זאת אומרת, אתה בונה חוויה. צריך להגיד שלא יודע אם אמרתי את זה קודם, זה מצב נעים. אנשים אוהבים להיות בטרנס. זאת אומרת, אבל אנחנו מעצבים להם חוויות, למשל חוויה חוץ גופית, או מסע בזמן, או כל מיני דברים אחרים. אנחנו מעצבים להם חוויה שיש לה מטרה טיפולית. אז חלק גדול מהסיפור פה, זה איך לעצב חוויית טרנס שהיא מובילה לתוצאות טיפוליות. זאת אומרת, איך לבנות את הסיפור שאתה רוצה לספר, שהוא ידמיין אותו בדמיון. לא, גם איזה חוויה יעבור, כי בעצם פה האפקט בא דרך חוויה. ואיזה חוויה אתה רוצה להעביר אותו, כדי שלמשל הוא ילמד איזו אפשרות חדשה לגבי עצמו, הוא ייפתח לו משהו שהיה נעול לו, הוא יעשה closure של מערכת יחסים שנשאר שם משהו פתוח ומכאיב. יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות, אבל איך מעצבים את הטרנס בצורה יצירתית, זה בעיניי לא פחות חשוב מיומנות הסוגסטיה. ועוד דבר, זה שימוש אחראי. זה משהו שהוא מאוד חשוב בקורס, להעביר איך עושים בכלי הזה, זה כלי עוצמתי מאוד, איך עושים בו שימוש אחראי, שימוש זהיר. זאת אומרת, גם אתיקה מקצועית. אתיקה מקצועית וזהירות. כי מתבקשת פה זהירות, אנחנו עסקים פה באמת בכלי שחודר עמוק, אז הזהירות היא חשובה. למי זה מתאים? הקורס? כן. קורס מתאים לכל מי שעוסק בטיפול, ושרוצה לרכוש כלי, לעשות עבודה יותר עמוקה, יותר אפקטיבית. זאת אומרת, להשתדרג מקצועית. להשתדרג מקצועית לגמרי. אוקיי. כן. מעולה. בוא רגע, ככה אנחנו מתקרבים לקראת הסיום של התוכנית, אולי ככה נכין להם הפתעה לחבר'ה ונדבר קצת על פומו, מה אתה אומר? יאללה, אני תמיד אוהב לדבר על פומו. אז ספר קצת, קודם כל, אתה האיש שגילה את תופעת הפומו, כן. ושיימת, בנית לזה את השם של הפומו. הכל באשמתי. אז איך לעזאזל מתמודדים עם פומו? רגע, בוא נתחיל רגע במה זה ולמה זה. אוקיי, אז בוא נתחיל באמת כי לא ברור מה זה. לא ברור, ואולי שמעו את זה אנשים? אנשים שמעו את המושג פומו. המושג פומו שמעו, בהרבה מקרים זה מתקשר בתפיסה שלהם למדיה חברתית, לקנאה חברתית, כל מיני דברים כאלה. רגע, למי שלא יודע, fear of missing out, כן? הפחד מהחמצה. בשפה העברית השגורה. יאללה, אז מה זה הפחד מהחמצה? מה זה פומו? אוקיי. אנחנו באיזושהי... אגב, אני גיליתי תופעה וחקרתי אותה ונתתי לה את השם,
לפני שהיה מדיה חברתית, ולפני שהיו סמארטפונים. אנחנו מדברים על איזה שנים? אנחנו מדברים על 96. 96. ב-96 עשיתי מחקר עבור לקוח, בכלל בנושא של מוצרי טיפוח, ופתאום התחלתי לשים לב, חלק גדול מהפעילות שלי הוא בעולמות השיווק והמיתוג, התחלתי לשים לב שהסיפור שנקרא נאמנות לקוח מתפוגג, ואנשים פתאום נורא חשוב להם להיות בעניינים וכל דבר חדש ולעשות אותו, וזו מוטיבציה שאז הייתה מוזרה, חדשה, זה לא מה שלימדו אותי באוניברסיטה. ושמתי לב לזה, התחלתי לעקוב אחרי זה, התחלתי לחקור את זה, ולקח לי בערך שנה, עד שהבנתי שאני קורא לזה פחד מהחמצה, בהתחלה בעברית. והיה איזה כנס, הראיתי שקף שכתוב עליו המילים פחד מהחמצה, שתי המילים האלה, 300 איש באולם חייכו. הבנתי שאני נוגע פה במשהו. ואחרי זה באמת עוד כמה שנים חקרתי את העניין, וב-2001 פרסמתי את המאמר הראשון בנושא הזה, שהוא המאמר האקדמי הראשון שהתפרסם בתחום הזה. זה היה בעצם במסגרת הדוקטורט שלך? לא, לאחרי הדוקטורט. אחרי הדוקטורט, אוקיי. ואז קראתי לזה Fear of Missing Out, ושנתיים אחר כך פומו, באיזשהו מאמר אחר. עכשיו, כדי להבין מה זה הדבר הזה, צריך להבין כמה דברים שנפגשים. אחד, אנחנו בעולם מחובר. יש סחר בינלאומי, יש תקשורת בינלאומית. עולם גלובלי, כפר קטן. גלובלי. וזה, והשווקים המודרניים, והתחרות בשווקים המודרניים, גורמת לזה שיש היצע עצום בכל תחום של החיים שלנו. החל ממוצרים, דרך קריירות, דרך, אתה יודע מה, זהות מינית, ג'נדר. בכל תחום של החיים שלנו יש המון אפשרויות. זה לא, אם אתה לוקח את זה 200 שנה אחורה, לאנשים לא החליטו כלום. או הולך למאה שערים, או בני ברק. אנשים לא מחליטים כלום. זאת אומרת, הכל זה, המקצוע שלך זה המקצוע של אבא שלך, או אם את אישה, אז אתה עקרת בית, המעמד שלך ידוע מראש, אתה מתחתן בשידוך, יש לך תפילות, כאילו היום, הכל נקבע לך במה שאתה לובש, אין לך התלבטות מה ללבוש. הכל נקבע לך, והיום אנחנו צריכים לבחור הכל. ויש לנו אין סוף אפשרויות. ועוד ועוד אפשרויות. וכלכלת שפע שמדברים עליה. כלכלת שפע, חדשנות שהפכה להיות כמעט דת. אז המון אפשרויות. זה צד אחד של המשוואה, ואגב, הן כולן זמינות לנו עכשיו דרך הסמארטפונים והמדיה החברתית בכל רגע. זה מרכיב אחד. המרכיב השני, זה כבר שנים מספרים לנו שאנחנו גדולים וחזקים ויכולים להיות ולהשיג כל מה שאנחנו רוצים. טוני רובינס דיבר על להאיר את הענק שבפנים, ועוד לפני זה הפסיכולוגיה ההומניסטית באמצע הזה, המאה הקודמת דיברה על מימוש הפוטנציאל, ולפני זה מהפכות של זכויות, זכויות לנשים, זכויות לילדים, זכויות למיעוטים, זכויות. תכלס, אנחנו כבר איזה 150-200 שנה מספרים לנו שאנחנו חשובים, ושאנחנו יכולים כל מה שאנחנו רוצים, ושמגיע לנו כל הטוב שיש בעולם. איך אומרים במלך האריות? יום אחד כל זה יהיה שלך, נכון? בדיוק. אנחנו נולדים עם הסיפור הזה מה זה יום אחד? עכשיו כל זה יהיה שלך. כל זה שלך. עכשיו, אבל האמת היא שיש איזו דיספרופורציה, אנחנו לא מסוגלים למצות את כל ההזדמנויות שיש בחיים שלנו. לא מסוגלים. אגב, טכנית, פיזית, מבחינת זמנים אתה לא יכול. אין זמן, אין כסף, אין לוגיסטית אתה לא יכול. כל המשאבים, אין. עכשיו, זאת אומרת שאתה כל הזמן, כמו ילד בחנות ממתקים, עם מטבע של, לא יודע, 10 שקלים. מטבע אינסופי. כן. לא, יש לך מטבע אחת, והכל קורץ, זה המצב שלנו. ואנחנו כל הזמן בהרגשה שיש עוד, ויש עוד, ויש עוד, ויש עוד, ומספרים לנו גם כל הזמן שיש עוד, ויש עוד, ויש עוד, ואנחנו מסוגלים ליותר, ואנחנו מסוגלים לזה.
וזה האטרף, זה הפומו. אנחנו כל הזמן בהרגשה שאנחנו מחמיצים. אפילו מחמיצים את החיים שלנו ברמה, זה עמוק, זה אקזיסטנציאליסטי. אז אם אתה רוצה, קודם כל, זה מטורף כמה שזה נכון, אם אתה, וזה מדהים שגילית את זה, אם אתה רגע, בגלל שאנחנו פה, באמת הזמן שלנו מתחיל להתקצר, אם אתה רגע, כן, כבר דיברנו על פומו, כן, תן איזה כלל, 2, 3, איך אפשר כן להתמודד עם זה? כי זה מציק. עם פומו? כן. תראה, יש כאלה שמנסים לבטל את הפומו. אתה תמצא כל מיני תוכניות, קודם כל יש איזו אשליה שנקראת ג'ומו, Joy of Missing Out, שזה לא בדיוק קיים, או לפחות ספק גדול, בטח לא ככה, לא כההפך מפומו. ויש, אומרים לך, תעשה דיטוקס, כאילו, תכבה את הסלולרי, תסגור את הטלפון, אל תענה לזה. אבל אנחנו לא רוצים. אנחנו לא באנו להתנזר. אז נגזר עלינו לחיות עם הפומו. עכשיו, מה כן? אנחנו צריכים לשנות את ההתייחסות שלנו אליו, כי אנחנו מגיבים אוטומטית על פומו, הוא מפעיל אותנו, והמפתח הוא שבמקום שהוא יפעיל אותנו, אנחנו נתחיל להשתמש בו, נתחיל להקשיב לו, להגיד, אוקיי, זה באמת פומו כל הזמן דוחף אותנו להכיר דברים חדשים ולנסות דברים חדשים, וזה אחלה. אבל אנחנו צריכים להתחיל להסתכל על זה דרך באמת מה יותר חשוב לנו ופחות חשוב לנו בחיים. ולהסתכל על מה אנחנו מאבדים כשאנחנו מנסים לרוץ אחרי, מה קורה כשאתה יושב עם בת הזוג שלך ואתה בתוך הטלפון שלך מתעסק בכל מיני דברים, מה אתה מחמיץ באותו רגע? והיא מתעסקת בכל מיני דברים. מה שיש. אז ההבנה הזאת, ולהסתכל על חצי הכוס המלאה, ולהקשיב לפומו כמדריך, אבל לא כמשהו שרודה בך, שמפעיל אותך ומנהל אותך, וגם להבין שאתה יכול, אם לא החלטת עדיין, אתה יכול להפעיל איזו גישה משחקית כזאת, ולבדוק, לנסות, לטעום, אבל לדעת שאתה מקציב לזה איזשהו זמן ולא... כי כשזה מפעיל אותך, אתה באטרף מתמיד. אתה כל הזמן, עוד משהו ועוד משהו, ולעשות עוד משהו, ולעשות עוד משהו, וזה צד אחד, אגב, יש צד שני, של השיתוק. יש אנשים של הפריז. שמגבים על פומו וואי, איך אני אחליט? אתה רואה אנשים תקועים בבית של ההורים שלהם, עד גיל 30, כי הם לא מסוגלים להחליט מה לעשות עם החיים שלהם. כי יש אופציות. כי יש מלא אופציות. אני מכיר אישית מקרה כזה, שכל דבר שאתה מציע לו, הוא אומר, זה מה שאני אעשה בחיים. אתה לא עושה כלום. זה משהו. אתה מזכיר לי את מבחן המילקי, המפורסם, שנתנו לאנשים לבחור מהרבה טעמים, וממעט טעמים, לאלה שנתנו מהרבה טעמים בחרו פחות, מאשר אלה שבחרו ממעט טעמים. כי עודף הבחירה הרבה פעמים תוקע אותנו במקום. אבל אני אגיד לך על הסיפור הזה משהו מעניין. במקור עשו את זה עם ריבות. עם ריבות, חזרו על זה אחר כך בכל מיני דרכים. אבל כשעשו את המחקר הזה 10 שנים אחר כך, הסתבר שהיכולת להתמודד עם מגוון השתפרה. לאותם קבוצות מחקר. לא. באופן כללי. באופן כללי. ראו שאנחנו עם הזמן יותר ויותר, אין לנו ברירה. לומדים איך להתמודד עם הבחירה. לומדים איך להתמודד עם מורכבות. כך, לא יודע, סדרת טלוויזיה מלפני 20 שנה, היה לך דמות אחת או שתיים, עלילה אחת, מקסימום איזו עלילה תומכת. היום יש לך סדרות עם איזה 10-15 דמויות. עזוב את זה, יש לך מגוון סדרות, זה בלי סוף. יש לך גם מגוון סדרות. זאת אומרת, זה שאנחנו חיים את המציאות הזאת של השפע, אנחנו צריכים באמת לפתח יותר ויותר כלים, להתמודד עם זה, כי אחרת זה מאמלל אותנו. אם אני אסכם את הסשן הזה על הפורום, בהסתכלות שלי, זה שמה, זה לא הולך להיעלם. נכון. הכל עניין של לנהל. כמו כל דבר בחיים, צריך לדעת לנהל את זה. אם אתה מנהל את זה וזה לא מנהל אותך, פרואקטיבי, כן. ולהיות זה, אז אתה במקום טוב, וזה לוקח אותך. וואו, מעניין מאוד, אולי נעשה על זה, זה פרק נפרד. כן, כן, יש הרבה מה לדבר על זה. חזרה רגע לנושא שהתקשנו, אנחנו ממש לקראת סיום התוכנית. אני רוצה רגע 2 שאלות אחרונות. השאלה הראשונה היא, מה הדבר הכי חשוב מבחינתך, שמטפל או מטפלת
בתחילת הדרך צריכה וצריכים להבין על עבודה עם התת-מודע, שזה כמובן הטרנס והסוגסטיה. הדבר הראשון זה להבין מה זה, להשתחרר מכל התפיסות המוטעות שמסתובבות מצד אחד, מצד שני להבין עד כמה זה עוצמתי ועד כמה מה שאנחנו קוראים מודעות הוא לא מודעות, כמו שאמרתי קודם, ושבעצם אם רוצים להשיג שינוי אמיתי, אז השינוי האמיתי בא מכן לגעת בלא מודע, מללמד דרך הדמיון ודרך התנסויות רגשיות, אפשרויות חדשות. שם נמצאת היכולת לעשות שינוי אמיתי. אז באמת בוא ניקח את זה לשם. אז אם אנחנו מסתכלים קדימה לעתיד, אנחנו מדברים על מהפכת ה-AI ו-so on and so on, אז לאן אתה רואה את עולם הטיפול הולך מהמקום של טיפול נפשי? האם זה יהיה עבודה באמת יותר דרך תת מודע, או שאתה רואה דברים אחרים? איך זה משתלב? קודם כל, אגב, האתגרים שאנחנו מתמודדים איתם, הם אתגרים ברמות שונות. ויש אתגרים שברמת השיחה זה סבבה, אתה תוכל לפתור, סדר לעצמך את הראש, זה יעזור לך, לא כל בעיה היא בעיה עמוקה שדורשת... ואגב, מתחיל עכשיו השימוש ב-AI כמטפל. אז שוב, אני אומר, ברמה מסוימת זה עוזר. עד רמה מסוימת. אתה תמצא שהדברים שנטועים עמוק, דפוסי הילדות, כל הדברים שהם חלק מהלמידה הבסיסית שלנו בילדות, שאנחנו מאוד מתקשים להשתחרר ממנה לאורך החיים, שם זה כבר כלים אחרים. זה לא, בטח לא שיחה עם AI, וגם לא תרפיה רגילה. בשיחה שם כבר נדרשת יותר עבודת עומק, ועבודת עומק היום זה לא מה שקראו פעם פסיכולוגיית מעמקים. זאת אומרת, פעם זה היה שנים של עבודה אינטנסיבית, שאגב עבדה על מודעות בסופו של דבר. יש את הבדיחה המפורסמת, על ההוא שכבר בטיפול פרוידיאני 5 שנים, הוא אומר, אני עדיין מרטיב במיטה, אבל אני יודע למה. אז העיקר שאתה יודע. זה מה שאנחנו יודע. לא רוצים, כן. לא העיקר שאתה יודע. מהמם. טוב, מסר לסיום, למאזינות ולצופות, למאזינים ולצופים שלנו, לקהילה שלנו, שאתה רוצה להגיד, מישהי שנמצאת ככה מטפלת, תחילת הדרך, על טרנס וסוגסטיה כמובן. תראה, על טרנס וסוגסטיה אני חושב שאמרנו הרבה, ואני חושב שבאמת אנשים בקהילה שישמעו יצפו, יקשיבו לשיחה הזאת, אני חושב שהעברנו להם את הדברים החשובים. בעיקר, שמה, זה נושא שלא כך מתעסקים איתו, מאוד מוזר, הוא כל הזמן נמצא כאילו בשוליים. במגירה כזה. ובאמת אני חושב שזה התחיל מהעליהום שהיה פה על היפנוזה. אבל אנחנו מפספסים משהו גדול, אנחנו מפספסים משהו חשוב. אני חושב שהגיע הזמן להחזיר את זה, ואני חושב שבאמת מה שאנחנו הולכים לעשות בספרה הוא צעד חשוב בכיוון הזה. מהמם, אז דוקטור דן הרמן, תודה רבה. תודה לך. היה לי מרתק, וגם אתן בבית או ששומעות אותנו. אני בטוח שהיה לכם מרתק, היה באמת נפלא להבין על העולם הזה של הטרנס והסוגסטיה, ואם זה מעניין אתכם, אז אתם כמובן מוזמנות ומוזמנים לפנות אלינו למכללת ספרה. בכלל, עבודה עם תת מודע, כמו שדיברנו פה, פותחת עוד שכבה בעולם הטיפול. שכבה שלא מתרחשת דרך מילים, דיברנו פה על תמונות, על ויז'ואל, על צלילים, חוויה, כמו שדן אמר, פנימית. אז באמת תודה על שיחה מרתקת. ולכן, שהייתם איתנו ואתם נמצאות איתנו, מי שלא עשתה לנו עדיין עוקב, אז לעשות לנו עוקב ביוטיוב, בספוטיפיי, ואנחנו פה, עוד פרק של להיות מטפלת, ואנחנו נתראה בפרק הבא. תודה רבה, תודה לדן, תודה לכן, שיהיה רק בשורות טובות. אמן.